שמרית רוטמן, שלום לך. שלום, שלום. מנכ"לית 15 דקות, ואיתך אנחנו רוצים לדבר על ההחלטה במשרד התחבורה של השרה רגב, על לגרום לצפיפות נוספת בתחבורה הציבורית בימים מסוכנים אלה. נכון, אני יכולה לספר לך שאנחנו כולנו התפלנו מאוד לשמוע שהשרה מקדמת איזושהי מדיניות שמבחינתנו היא מדיניות ממש הזויה, של להגדיל את הצפיפות על האוטובוסים, שאנחנו מדברים, כמו שכולנו זוכרים, על ימי קורונה, שריחוק חברתי הוא מילת הקסם, ובמקום להגדיל את תדירות האוטובוסים ולאפשר לנוסעים ריחוק חברתי גדול יותר, היא למעשה יוצרת מצב שבו הריחוק הזה הלכה למעשה מתבטל. אבל שנייה רגע, איך זה הגיוני הדבר הזה? הרי כולנו מודעים לצפיפות, כולנו מודעים לצורך לפתוח חלונות, לשמור מרחק, לשים מסכות. דווקא עכשיו מצמצמים אוטובוסים? מה ההיגיון? מה התשובה שאתם קיבלתם במשרד התחבורה? אז דבר ראשון, אני לא חושבת שיש היגיון. לי לא ברור, כדאי מאוד לשאול את השרה מה הוביל אותה להחליט שזאת ההחלטה הנכונה. אני יכולה לספר לך שזה בא כנראה מעניינים שהם תקציביים. קשה מאוד למשרד התחבורה כנראה למצוא תקציבים כדי לאפשר הכפלה של אוטובוסים בשעות העומס. אנחנו לא מדברים כמובן על אוטובוסים פה שנוסעים אליהם כל היום, אנחנו מדברים פה על שעות העומס, אנחנו מדברים פה על סופי השבוע. ומכיוון שכנראה חסר להם כסף, אין להם את התקציב הדרוש, הם מחליטים פשוט, איך אני אקרא לזה, לגזור את הקופון על חשבון נושא התחבורה הציבורית שלהם. לפעמים אין שום ברירה אחרת. כן. ומה אתם ממליצים לעשות כדי לפתור את הסוגיה הזאת? את הבעיה הזאת? אז הדבר הראשון הברור ביותר כמובן זה להגדיל את הכמות של האוטובוסים שנוסעים בשעות השיא. זה נראה לי הכי מובן מאליו, זה מה שקורה בחול. אנחנו מדברים פה על מקרים, דרך אגב, של כמעט אפס מקרי הדבקה בחוץ לארץ, בתחבורה הציבורית, כשנשמרים אותם מרחקים סבירים בין הנוסעים וכשאנשים עוטים כמו שצריך את המסכות שלהם. אבל רגע, הגברת לוטמן, מה ההיגיון, מה ההסברים, איך אפשר להסביר את הדבר הזה? משהו פה לא מסתדר לי. לא מסתדר לי, הנושא של הכסף לא מסתדר לי. נלחמים בתחלואה, לא פותחים את המשק, אבל דווקא מצופפים אנשים במקומות שהם הכי מסוכנים? משהו לא מסתדר לי. אתה יודע, אני מסתכלת על ההחלטות של קבינט הקורונה, וזה די ברור לי שהם מנותקים. אני לא יודעת להגיד לך לגבי הנושאים אחרים, אני לא בקיאה בהם, אבל ברור לי שאף אחד שם לא נוסע בתחבורה הציבורית. אני מזכירה לך כמה חודשים אחרורה, כשהתקבלה ההחלטה הגיונית מאוד לסגור באמצע אוגוסט את כל המיזוג על האוטובוסים, באמת מאוד מאוד הגיוני. ההחלטה לא להשיב את הרכבת בזמנו לפעולה כדי, שגרמה לציפוף יתר בכל תחנות האוטובוסים. ברור לי שמי שיושב שם פשוט לא מבין את המצב בשטח. ולכן ההחלטות שהן מתקבלות שם הן גם החלטות שהן לא הגיוניות. ולרוע המזל הן באמת נוגעות לתקציבים. אני יכולה לספר לך שעוד דבר שאפשר לעשות כבר מחר זה להחזיר את פעילות הרכבת בסופי השבוע. אנחנו רואים הצטופפות מאוד גדולה בתחנות האוטובוסים בימי שישי ובמוצאי שבת. ואת יודע מה? גם כבר בימי חמישי ובימי ראשון בתחנות רכבת ובאוטובוסים, כי אנשים יודעים שלא תהיה להם תחבורה ציבורית ברכבת בסופי השבוע. Okay. ברגע שישיבו את התחבורה הציבורית ברכבות, אנחנו נוכל לקחת את כל אותם נוסעים שהיום מצטופפים, לא להגדיל את התפוסה ל-75%, להשאיר אותה בצורה כזאת שהנוסעים יכולים לשמר את הריחוק החברתי, וכמובן משרד התחבורה צריך להתחיל לקחת אחריות, להתחיל לאכוף ברצינות את עטיית המסכות, את מספר הנוסעים לתחבורה הציבורית, ולא סתם להשליך אותם לכלבים כמו שזה נראה שקורה עכשיו. טוב, שמרית רוטמן, 15 דקות, תודה רבה לך גברתי המנכ"לית. גם לך אין תשובות ממשיות לתופעה הזאת שקוראים לה צפיפות באוטובוסים. לא יאמן הדבר הזה.